על אופניים, קדימה. נו, אבא מצלם לאמא. יאללה. נו. יאללה, סע. יאללה, אני איתך. לא, עמוד, סע. יאללה, סע. כל הכבוד, אלפרד. יאללה, סובב, סובב, כל הכבוד, סע. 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 נו, כל הכבוד, סע, חזק. סובב, סובב, יופי, סע. סע. כל הכבוד, כל הכבוד, סע, סע. סע, סע, כל הכבוד. זוז, תן לו לנסוע. זהו?